טוב, אז מה קורה חברים? כאן ליאם עמית. איפה עמית? עמית? הלו? כן, אני לא יודע איפה עמית. הלו, עמית? עמית בספייסט. טוב, אז רגע בוא נמות. הייתה תקלה ואז התחלנו את המשימה ככה פתאום. טוב, עמית, יאללה, התחלנו. סרטון חדש, כי הסרטון הקודם נהרס. זה אחי, דמיין את הילד הזה שפשוט צופה בנו. הסרטון הקודם נהרס, אנחנו שמים לכם עוד סרטון בכמעט 1 בבוקר. עוד מעט 1? כן. עוד 6 דקות, אחי, חם לי. אז זה פעם 53 שאנחנו מצלמים את הסרטון ואני עם כאב גרון. אני חולה גם. טוב, ליאם, תרד, רד מהר. חכה, שמור עליי, עשיתי משהו לא נכון בהגדרות, יש בעיה. המסך שלי מרוח כזה. זהו. זה אמירה מכוער. מה אתה עושה? פאק, זהר, אחי. גם קודם ירדת בי. למה שלי אפשרות לראות אותה? מת. בוא אחי, עם המיניגן בחרו לראות את האמא. לי אין מיניגן. שהורגים אחד ואנחנו קרבים אליו ואני צריך לקחת. פאק. וכמובן שעמית מת. כמובן אחי, אני נלחמתי פה עד עכשיו בכולם, בוא נתחיל מזה. אתה פה עם המיניגן, תהיה בשקט. נו מה אחי? אי אפשר לראות בו. זה לא מוריד לו חיים. עמית, אני לא יכול להרוג אותו, די. אחי, אני לא יודע מאיפה יורים עליי. היי. עמית, אני לא יכול, בשנייה שאני יורד מהמדרגות האלה אני מת. ברור, הם יורים עליך מכל כיוון. נו, אז מה יכולים לעשות? אבל מאיפה יורים? תקשיב, אני לא יכול להוריד אותו. נראה לי רק מיניגן אפשר. אחי, אין לך לזמן. אני מת. לא, יש אחי. ירייה שלי, אם מישהו רואה בכי אני מת. פגוע. ליאם. למה זה לא מתחבא לי? אחי, אני מתחבא כמה שאפשר. קיבל עוד דדשוט? תקשיב, אני פשוט יורה לו בראש וחוזר. ואז הוא לא נוגע בי. טוב, תן לי. אבל תעזוז, אתה לא נותן לי אחרי זה, הוא יורג אותי, נו מה אתה עושה? תתחבא ולא לזוז, די עמית, אתה כל פעם מוציא אותי מהקיר ואני עמוד. תלך רגע למדרג, תתחבא שנייה במקום אחר, תביא לי. זה כל פעם מוציא אותי מהקיר. תשתמי מת. תתחבא. אחי, אני כלום מת שנייה, אני... אחי, הרגתי אותו. אוקיי, בוא נתקדם לשם, אין פה אף אחד. איזה להתקדם, אחי, מדיינים לי את המוח. בוא כבר, שלא תמות, נו. עמית, אני על כדור אחד ואני מת. לא. עמית, אני בפחדים. בוא אליי. אני פה לידך.
לכם יותר גם... טוב, נראה לי שהוא חוסל. אני לא רואה אותו. חוסל. לא משנה, אבל מאיפה הוא? אחי, אף אחד לא חוסל. רגע. אף אחד לא חוסל, קיבלתי כדורים. אתה יכול בבקשה לאחד מהם לא לקחת את המיניגן? הלו, מרססים אותי. רגע, אני מנסה. וואי, אחי, זה בוט מטורף. מה זה בוט אחי? מת. שם נושא. ביבה! שטח פנוי, רד. עובר למטה. רובי. יריות אחורה. מזוהה מאיפה? רגע. מאחורה. אני יודע. אני מחפש מיניגן גם אחי, זה יעזור לי ממש להרוג אותם. היי! מת, חוסל. יש לי מיניגן. לקחתי מיניגן. עכשיו בוא נמצא אותו. יפה, גם לי יש. הנה. עכשיו. אחי, זה 1,001,000 כדורים. יש לי 865. יש לי 1,000 ומשהו. עמית, אתה יודע, אנחנו צריכים לרדת. אחי, זר, אנשים, יש. יש בוטים, זר. עירייה שלך, אחי, אתה מת. אתה צריך לרדת את זה מטה. יש אחד פה למטה, יש פה אחד למטה, אחי. נו, אני יודע, אבל צריך לרדת. בצד השני. הנה, זה פה. אחי, ממש זר, למה הם אחד הקשים. שקט, רגע. אחי, זה היינו מתעצח לגרוע. טוב, שנייה חבר'ה, אנחנו שנינו מורכבים פה, כי עכשיו אנחנו לא רוצים למות. מת. וואי אחי, המיניגן. פאק, תראי, אני מת. אחי, למה הם פשוט הרגו אותנו? אתה מתת בהתחלה? למה שונאים אותנו? כן חבר'ה. וואי, טוב, אחי, אז זה מיניגן, הם חורים לך אותם. טוב, אז אני אומר, נחליף את תמיד באיזה בוט כזה, יהיה לי הרבה יותר קל. הוא מת עוד לפני שהתחלנו את הסרטון. אחי, אתה הרגת בן אדם אחד, בוא נתחיל מזה, אני הרגתי פה 4. בוא נתחיל מזה שיש לך מיניגן מההתחלה ולי יש סנייפר שנתתי לו איזה 10 הדשוטים ורק אז הבן אדם מת. יפה. אתה עם 2 כדורים במיניגן ולא משנה לאיפה אתה מכוון לו והוא מת. רגע. נכבה לי. יש לי עדיין את המיניגן. גם לי. אחי, אתה עוד שנייה עמדת והיית עם מיניגן. אני הייתי עם סנייפר אחי שלא באמת הוריד חיים. יורים בי מהצד. יורים בי מהצד כאן. אני מת. זוז רגע, יש פה מישהו. אחי, זה מציג שפתאום מורים לך מפה ואז פתאום מורים במקום שאי אפשר לראות פה באמת. פאק. דר, יש שם בן אדם. אחי, שם יש 5 אנשים בכל צד. מה עושים? יש פה מעלית. הרגתי אותו, את מי שהכי קרוב אלינו. אוקיי, יאללה בוא. היי אחי, מאיפה יורים בי? פאק. תקשיב, אני לא מבין. מאיפה יורים בי? מת. טוב. יש לך פה מיניגן אחד. יש לי לקחתי, יש לך פה עוד אחד. לא, לקחתי לכדורים. אין לי הרבה כדורים. טוב, אתה בא למטה? לא, עדיף בצד שני, לא? כי פה אני לא יותר ארוכה. טוב, יאללה, בואו. זה.
למעלה, למעלה. זר, מהצד עכשיו יהיה. היי. עמית, נו, לא הספקתי להחליף למיניגן. לא מאמין. לא, זה אחי, אני חיררתי לו את הצורה. אמרתי לך. זה בוטים הבאים. אחי. איפה הוא הגיע? מה זה? הם באמת לא מתים החראות האלה. מה אתה אומר, אני אצליח? אני מפחד שיראו בי מהצד. מה הוא עושה? כן חברים, כן, עמית לא יכול לדבר בעצם. יש כזה באג משום מה שאם הוא צופה הוא לא יכול לדבר. זה לא נותן לו. מה אני אמור לעשות? מה אני עושה? מת. עם על איזה לחץ. איפה רמבי? אני מת. לא מאמין. עמית. אחי, לפחות הם מקבלים איזה משהו. ראית את ההוא שפשוט ריסס אותי והייתי תקוע מאחורי קיר? כן? כן. עמית, אתה כולה קיל אחד. אני קיל אחד. פתאום כן, פתאום הוא קיל אחד ואז הוא לא צוחק. סגור את זה. סגור את מה אחי? אתה מקודם אמרת לי שאני קיל אחד והיית כולה זה שני קילים. אבל באמת היית קיל אחד. גם אתה. אחי, אנחנו צריכים כבר לדעת ועל פה איפה כולם. על מי אני יורד? אני לא יודע. צריך להעביר. תתחבא! מה הוא עושה לי? איזה דמות מפגרת. אני אצטלה את הצורה. יש לי. קוסם אמת! מה זה? מה זה אחי? הוא פשוט התחבא, הוא פשוט עמד מול הבן אדם ולא זז לי. מאיפה? עמית, אני בא. עמית! יבואלה, אתה לא מבין איזה לחץ אני. על החיים ועל הכנפה. אחי, אם אני זז מהמקום שלי, פשוט מחוררים לי את הזין. נו, גם לי. איפה הבן אדם? נעלם. בוא ניתן לי גישות, אולי יראה אותי. זר! מה זה? אין לידי אף אחד. זר, מאחוריך! מעניין איפה. הרג לי את הצורה. מה עשית עכשיו? אז עוד פעם עמית לא יכול לדבר. אוקיי, עכשיו הכל עליי. תחבא. עכשיו מאוד מאוד מפחד.
איפה? ואני מת. אומייגאד. זהו. היי. אני נורא בעצמי. כן, הסרטון מתחיל להיות קצת ארוך, אז זה הולך להיות הניסיון האחרון. עמי צחק הכי טוב. הכי טוב, אחי, כל שנייה את השכל שלי, אחי. כן, די, אל תעשי שטויות, זה הניסיון האחרון, לא? הסרטון מתחיל להיות ארוך. מאיזה דקה כבר אנחנו? בערך 15 דקות. משהו כזה. אחי, אנשים עושים... 18 דקות נראה לי. עמית, בוא איתי למעלה. אני בא לי ברגע, אבל חכה לי. נראה לי לנו פה יותר קל, ואז נראה את כולם. בוא. לא רעיון חכם. לא, יורים בי מאיפשהו. ממש טוב חכם. אחי, פשוט משתגרים אלינו. זה ערוץ. בוא. וואי, לי כבר כדורים כמעט. יש לי 49 למיניגן, תהיה בשקט. איפה הוא? אני עיוור או מה? הוא למטה. הוא למעלה. מאיפה רובי? שמה. איי. איפה? אין לי פה זיו אחי, אבל אני יודע לכיוון שלו. אני חי. הנה אחי, המקום פה למטה. אני עוד שנייה מת. לא נראה לי אני מצליח. תקשיב, בשנייה שאני לא מתחבא יורים בי. גם אם הם במקום שהם לא יכולים לפגוע בי. זה אחד ההזויים. וגם אני לא יודע איפה הם. זה הבעיה. כאילו שאני יודע. שיט. איפה אתה? פה לידך. פה ליד יכול להיות. בוא כבר. אנחנו חייבים לרדת. אתה רואה אחי, אני רק קמתי. טוב, שנייה, אני מוציא את הנשק שלי. יש שם. מת. אחי, הוא מהסוף סוף חיסלתי אותו. ויש עוד בטח עוד מלא מטה, זה ברור. נפלתי! מה אחי? הוא פשוט קפץ לי למטה. מה, אתה מתי? לא נכון אחי, אל תגידי שמעת. אני טיפסתי על משהו אחי וירו בי. ואז זה הפיל אותי. כן, רציתי להרוג שם איזה מישהו בלי שיהרגו אותי. אחי, תקשיב, אני בא לעזור לך ואז פתאום... הרגתי אותו. נו, אבל תקשיב, אני באתי לצלוף פה מהצד ואז פתאום ירו בי מהצד האחר. אחי, חכה לי איפה שאתה, סבבה? חכה לי, אני לא מגיע. שנייה, יש שם עוד מישהו. בוא נלך אליו, סגור אותו. איך אתה מצפה שאני אסגור אותו אחי? חכה. לא. מיאם, חכה לי איפה שאתה. יורים. נו, אני פה מולו, אני מנסה להרוג אותו. תתחבא. זהו, מת. יש בו עוד אחד למטה. טוב, זהו, יש לי 0 אל תרד אליו.
יש לי 0 כדורים למיניגן. חכה לי, ליאם, חכה לי, תחכה לי. לא, הוא עולה נראה לי. תמות. אין לי כדורים למיניגן, אתה יודע. שמור אותם. אחי, תזהר, הוא חי. אני מת. אימא'לה. מת. תרד. לא, תתחבא, יש אנשים שלא יראו בך מלמטה. כדורים. קח. רגע, לא, גם אני צריך אבל. לא, אין פה. הוא לא הפיל. תזהר, הם התחילו להזדמן. אחי, הבן אדם שלי פשוט כזה נלחם באוויר כזה. קדם. דקה. מה עשיתי, אחי? לא מאמין לך. מה? כן. טוב, אז טוב, רוצה עוד ניסיון או זהו, מספיק? אחי, ניסיון אחרון, ואם זה פשוט לא מצליח, אחי, סוגרים את הסרטון. חברים, מעלים טוב. אז אם... זה הניסיון האחרון, אבל אם מישהו רוצה להשתתף, לעזור לנו, או אפילו 2, לבואו לעזור לנו ולעשות איתנו את המשימה, תרשמו פה למטה בתגובות. אחי, חברים, שים ניסיון אחרון, באמת אם זה לא עובד, אחי, אני פשוט מתאפק סתם. אנחנו כבר פה יושבים איזה 2 שעות מצלמים וכל פעם נמחק, יש בעיה בזה, יש בעיה בעמית, יש בעיה בסאונד, יש בעיה בסאונד. יש בעיה. אתה רואה, היה בעיה בסאונד. אמרתי היה בעיה בסאונד של עמית, בעיה בסאונד שלי. עוד פעם יש לי 800 כדורים. יפה. עמית, אתה רססת אותי עכשיו, מה אתה נורמלי? עמית, אני נותן לך הייטשוט. תיתן. תקשיב, אני בא אליו ככה. בום! לא, אחי, נראה לי שאני אקפוט, יש לי 2 מצלחים. למה אנחנו לא יורים בו, אחי, עם הפלייר גן? זה ישרוף אותו. תקשיב, אני בא עם השוטגן. למעלה. אני בא עם השוטגן הגדול, אחי. טוב, אתה יודע מה? אני מוציא את השוטגן הרחוק. אין פה אף אחד. אנחנו אולי למעלה יותר מדי. בוא, מצאתי ירידה. איפה אתה? בוא אליי. איפה אתה? די, המתבונו. אני לא יודע איפה אתה אבל. הנה אתה. פה לך. דיסלוור. אין מסי. אחי, פה אני יכול ללכת כאילו אף אחד לא יכול לצורה עם המיניגן שלהם. אבל אתה יודע, פה למטה יש מישהו. אז אין לך חכה לי למה אתה תמות, ואחרי זה אני אמות, ואחרי זה אני אפסל במשימה. בסדר, אתה תפסל, לא אני. די! אתה תפסל, לא אני. עכשיו אתה תמות. מה אתה פאק? מה אתה פאק? תקבע תמיד. כסף! טוב, זה... לא אחי, זה הייתה אחת המשימות הכי קצרות לא, זה לא היה ניסיון, זה לא היה ניסיון, די. טוב, רוצה עוד ניסיון, אחי, זה היה אחד המטומטמים. אחי, די. עבדנו איזה 5 שעות עד שהגענו להיילק הזה שהרגנו אחד. ועוד אני הרגתי. איזה גרוע, אחי. אחי, אנחנו צריכים לדעת איפה כל אחד נראה לי. נו, אנחנו יודעים, אני הולך אליו והוא הורג אותי ואז אתה מת לו. ואז אני מת, נו זה גנים.
נו יופי, ככה אנחנו יודעים לעשות את זה. בוא נלך לצד שני, אני אומר. מה יש פה? מה זה? עדיף הצד הזה, לא יודע. הוא יותר קרוב ליועץ שאנחנו צריכים. לא ניסינו, זה יכול להיות שלנו יותר קל כאן. בום, יורים זאת עליי. כבר! איי! פאק! בוא אליי! הוא מת! הוא מת! כנראה ואני שכן. מת! בוא אליי! איי! לא הרגו אותי. אחי, ולמה יש לנו פשוט בס כאילו הוא ממש עוזר? חטפתי גדול. זר, הוא עולה. חכה, הוא לא מת נראה לי. וואו, גבר, על מי אתה קם? נראה לי הוא חי. כן, נראה לי הוא חי. ירו לי בראש מהצד. אחי, למה זה נראה כאילו שהוא ככה? יורים שם. אחי, בוא לפה, הוא לא מצליח להרוג אותך. אחי, שנייה אחת, כי הוא יורה בי, רק תראה את מפגר. מת! אחי, תלפתי לו את הראש. מעניין מאוד, בצלח פה 20 פעם כבר. לא נראה לי הוא מת. היה. איפה אתה? איפה אתה? זה הרמה שלא יזן לנו עוד פה את הצורה מאחורה, אחי. היה! אני תקוע מאחורי הקיר. מה? דרך. אחי, הוא מבין לי את החולצה. אחי, כמה ספייפים דפקתי לו בלי להתחבא. טוב, אני מוציא את המיניגן, אחי, אין לי כוח לדעת. אחי, איך הוא הרג אותי? איך היריס שלו עוברות בין הקירות? שיט! טומטם. ביי. אז כן, עמית לא ישמע אותנו. מעכשיו. זהו. עוד מעט נקבל אצ'ות. עמית, תגיד איי. זה לא הכי הגיוני אחי שמפורר לי את התורה מהתחת. יפה. יאללה, עמית, יאללה. מצטער אם אני קרינג'. משעמם. סתם, יאללה, בוא נראה אם עמית מצליח. ליאם. הלו. ליאם. ליאם, תלך לי הודעה חברים. מה הוא אומר? בואו שנייה ונשמע מה הוא אומר. אתה לא שומע אותי כי אני צופר, מפגר. אוקיי, הוא צופה. בסדר ליאם, אני לא שומע אותך, אבל כולם חורים לי פה את הגז. עמית שלח לי הודעה.
אז כן, כמו שאתם רואים הוא מפגר נורא. הילד הזה בן 5, הוא ניסה היום עמית בן 5, הוא ניסה לשרוף את הגן בגיל 3. רוצים סיפור מוזר עליי ועל עמית? אני אספר אותו אחרי זה עם עמית. יאללה. אז זה יבוא אחרי פלופ. סתם. אני אהיה בשקט ואתם תראו את עמית. אז כמו שאתם רואים, עמית יורה בקיר. רגע, אני אסובב לכם שתראו. כן, זה לא עובד לי. שנייה. חברים, זה כל כך קשה. אם אנחנו סתם רובוט עם מיניגן, חברים, זה לא ככה. אומייגאד, הוא מכה אחת. חבר'ה, הוא מכה אחת. כל מה שנשאר לו זה להרוג את כל הבוטים שהיו במסדרון בהתחלה. אומייגאד, הוא מתקדם ממש מלא. אם עמית מצליח, אחי, הוא מטורף. חברים, זה קשה. פאק. נבל. וואו, זה קשה.
חברים, הוא בסוף. האם הוא מצליח? אני לא מאמין. אני לא מאמין. חברים, האם זה יאומן? וואו, חברים, זה היה קשה. עכשיו יש לי כל הרוב. פאק. מה הוא עושה? מה אני עושה, חברים? תעלה לבסוף! לא, אבל זה יתפוצץ לי באמצע. תצנח! אני עושה גרוע. שיט, הוא לא שומע אותי, נכון. פאק, המטוס עולה באש. יאללה, משפיע. פאק חבר'ה, אני באוויר מתכתבים כי אין לנו איך עוד דרך לדבר. חברים, מה אני אעשה? וואו. זה מעלה ממש קל. אישי. מה אני אעשה? אנחנו לא הולך להגיע אליהם, פשוט כמה מפתים. ומי שאומר לו לצנוח חבר'ה, אין לו מצנח. איפה הוא? מה עושים חבר'ה? אני לא... וואו. מה זה? די, כמה. אין לו מצנח. למה אני עשיתי... פאק. לא. אמרתי לו לקפוץ בלי. רגע, נראה לי. לא, קפץ בלי. אמרתי לו לקפוץ בלי, והתקפץ. אמרתי לו את זה בצחוק חבר'ה. לא מאמין. אוקיי, זהו, פשוט הוא צריך להתחיל לרוץ. והוא מתגלגל. בלייד. אין, אי אפשר לרוץ את ההר הזה, הוא הולך נראה לי למות בתלגולים. איי. טוב, יאללה, בוא נראה אם הוא מצליח. חבר'ה, נפל על הפסוק והוא מת.
אחי, פשוט נפל עליי המסוק, סממת. ראיתי את זה. וואי, זה היה כל כך מצחיק, אחי. נפל בחלון, ואז עוד איזה משהו, ואז נפל למסוק. אחי, וואי, זה עצבים, אני לא... איך לא חשבתי על זה? לא! ליאם יגו... וואי, אחי, אני רציתי... שכחתי שאתה לא יכול לשמוע אותי, אז... ורקדתי לך על הגופה. טוב, בוא נראה, אם זה משים אותנו בהתחלה, אז לא נמשיך. איזה יופי, אתה פה! יש לי מצליח! יש לי מצליחים! יש לי מצליחים במפגר! יש לי גם מצליח! יש לי 2! יש לי גם. לצנוח! ייי! להתראות אבי! ומתדיינים אותי מהאוויר, קוסם עמק. ביי! יאללה, זהו, ברחתי, אחי, אני בכיף שלי. רובי! ירו פרחי, אני פה על ההר עוד פעם. איך אתה עדיין על ההר? אני כבר למטה, יש פה עוד מסוק שבא אליי. אני מתרסק! אוקיי חבר'ה, אז בגלל שעמי תגיע עד לפה, אז אני חושב שכבר נסיים את זה, כי לא נשאר כל כך הרבה נראה לי. יש לי חום במצנח, אני מתרסק! מתרסק, אני מת. באמת? כמעט. תקשיב, הם מנסים לראות בי ואני עולה ויורד, ואז הם לא מצליחים. הנה, אני מגיע לכביש! אני מגיע לכביש! אני מת! שקט עמית, שאני לא אמות, אני עוד שנייה מצליח, שטוף. עכשיו אני מצליח, ברור. הנה, יש פה רכב, אני עולה על הרכב. ואיך תגיע לפה? ביי. פאק! דורסם! אני בוא... לאן? פתאום נהיה לי סימון במפה. טוב, יאללה. מה אתה אומר, אני מצליח? זה חצי עבודה שלי, חצי שלך, אחי. שיט, לא הסתגלתי. אחי, תעלה עליי כמה שאתה יכול. מה תעלה אליי, אחי? זהו, אני בורח כבר. חתיכת בוגד, מה אתה בורח, אחי? מה בוגד? צנחתי למטה ואתה לא היית קרוב אליי אפילו. לא קרוב, אחי, הורידו לי מצנע. מה זה קשור אליי? אתה רוצה את הכסף? לא למות, די! טוב, תתפה. אחי, די, תמות בשבילי. לא רוצה, למה אתה לא מוצאת מקודם? תמיד תסיים את השלב. עמית לא שומע אותי יותר, אני לא שומע אותו. עכשיו אני צריך לברוח מהרכבים האלה, מהאנשים האלה. איך אני אמור לברוח ממך? הם לא ייעלמו לעולם. רגע, אני אתקשר לעמית ואז אני אוכל לדבר איתו. אוקיי. הנה, עכשיו נוכל גם לדבר וגם ישמעו אותך בסרטון. לא רוצה, בוא נסיים את השלב, מה אתה רוצה? אז לא מצפה. עמית, באנו לסיים שלבים, נכון? לא באנו לעזור לעמית שאני אמות. יופי, אבל זה לא אשמתי. למה שאני אבזבז את המצנחים שלי ואז אתה תגיע ואתה לא טוב ולא מצליח? נו, מה זה קשור? אתה לא רוצה לסיים את זה? יופי! אני עוד שנייה מסיים, הנה. מה יעזור לי מהסוגר? אתה פשוט צריך לצנוח לרכב.
הנה, זהו, אני בסוף. הנה, הגעתי. חבר'ה, סיימנו! לא סיימנו. סיימנו! סיימנו! ארביט, איפה אתה? יאללה, ביי. רגע, בוא ננתק. וואו, כמה כסף, אחי, כמה כסף. וואו, מטורף, 22. טוב, מקווה שנהנתם, ויאללה, ביי.